אני נולדתי בברלין בשנת 1923. אני הייתי בת יחידה, לאבא שלי קראו דוד גרינבאום, ולאמא שלי קראו סוזנה. אמא שלי הייתה מפששל, זה היה אז אוסטריה, זאת אומרת שדיברו גרמנית. אבא שלי היה מבנז'ין, זה גבול פולניה, גרמניה. הם היו שתי עולמות, אפשר להגיד. גרנו בברלין, היה לנו חנות בברלין, טקסטילית אנגרו. כל הסביבה מהאזור ברלין, הם באו לקנות אצלנו. אני הייתי במכבי הצעיר, בתנועה וגם ספורט. זו תנועה של ספורט. ומאוד אהבתי את זה, רק הבעיה קצת הייתה שבשנת 1933 עלו הנאצים לשלטון. בליל הבדולח שבו את השמשות אצל כולם. אז לזאתי שהזכירה את החנות שלנו, היה לה חוכמה, והיא הדביקה פתק להזכיר. זאת אומרת, כאילו שיש שם חנות ריקה, אז ככה שלא שברו שם את המשות. אני מרחוק עמדתי עם האמא שלי וראיתי מה ששברו בכל היתר מקומות. זה היו הכל חנויות יהודים שם, טקסטילien, על פי רוב, וראיתי מה שקרה לכל הבתים האלה. אני הייתי אחר כך, נשארתי בודדה, בגלל זה שאמא רצתה לעבור את הגבול לבלגיה, ותפסו, הלשינו עליהם, והיא הייתה בבית סוהר, ברנימשטרסה, זה היה בית סוהר של נשים. שם יכולתי עוד לבקר אותה מפעם לפעם, וראיתי אותה מרחוק, יכולתי לעשות לה סימן שאני עוד בחיים. לי לא היה כבר בית, לא היה לי כבר מה לעשות, ושלחו אותי בהתחלה
לקבל כסף מהקהילה היהודית, ולהם בין כך לא היה כסף. אז הלכתי בהכשרה שהיו צעירים שלמדו חקלאות, להכין כאילו שפעם יגיעו אולי לארץ ישראל, שיוכלים לעבוד בחקלאות. אנחנו נסענו בקרון שאי אפשר היה כבר לצאת, ולא ידענו לאן אנחנו נוסעים, רק מצאו איזה פתק שמטרנספורט קודם מישהו זרק, ועל הפתק היה רשום, אנחנו נוסעים למקום, משם אנחנו יודעים שלא נחזור כבר. הרגע הזה היה נורא. כשאנחנו הגענו לאושוויץ, הייתי בדיוק בת 20. הורידו אותנו במקום, אז היה סלקציה באושוויץ, בבירקנאו, ואמרו, זה ימינה, זה שמאלה, עוד לא ידענו בדיוק מה זה אומר, אבל ראינו את האנשים ששלחו לצד אחד שלא ראו אותם יותר. קמו בבוקר, עשו אפל, אחר כך איפה שהיה עבודה, אז סידרו אותנו לעבודה. מי שהיה לו מזל, הוא עבד באיזה מקום שהיה קרוב לאיזה שדה אוכל, איפה שהיה אפשר משהו, במקום לשים לסל לפה. פתאום הודיעו, אם יש כאן בבלוק מישהו שפעם ניגן, או יודע עוד לנגן עכשיו. אז אני שאלתי ככה את האנשים שהיו כבר קודם, זה טוב להגיד או לא טוב להגיד? אז אמרו לי, זה טוב להגיד שמנגנים איזה כלי, בגלל זה שבמחנה של הגברים הקימו תזמורת שמנגנת, שיוצאים לעבודה ושחוזרים לעבודה. אז הרמתי את היד שלי ונכנסתי לתזמורת וניגנו ביציאה של האנשים ובחזרה. אז אנחנו קיווינו שאם אנחנו גם כן ננגן, אנחנו נשמרים בחיים. sich fügt, lächelnd trotz Weh und 1000 Schmerzen. Doch wie's da drin aussieht, geht niemand was
הבלוק של המוזיקה הייתה בדיוק מול הקרמטוריום. אז ראו אנשים באים ואף אחד לא יוצא. אז כבר הבינו את העניין. אז כל טרנספורט, הוא נכנס ולא ראו אותו לצאת בחזרה. אז אתה רואה את האנשים הולכים ונעלמים. ואתה כבר יודע, אם הם נעלמים, הם כבר לא חוזרים משם. בעצם היה סיפור אחר. אני יודעת שהיינו יושבים וסתם לא עושים כלום. אז אמרתי, לא עושים כלום, אז זה לא סימן לחיים. אז אני החלטתי שצריך לתת אוכל למוח. ישבתי את כולם למעלה על המיטות, והחלטתי שנדבר על מלחינים למשל. אז אחד אומר מלחין, ומהאות האחרונה השני צריך להמשיך את הסיבוב. זה נתן להם תעסוקה, איזושהי תקווה להמשיך לחיות. לדבר על סופרים, לדבר על ציירים, להחזיק את המוח רענן. שיאמינו שיש עוד עתיד. ובעצם הקימו בית חרושת להריגה. זה היה כבר כמעט לפני סוף המלחמה. וחיפשו אנשים שיעבדו שם, אחר כך חיפשו את מישהו שיודע טוב לעשות חשבון. זאת אומרת שמה שהרגו שם היה צריך לספור כמה. זה למזלי היה שאני אמרתי שאני יודעת חשבון טוב, אז אני מאז ניהלתי את החשבונות שם. אני הייתי עם סרט, שרייברין, כתבנית, הרגשתי מאוד גאה. כל דבר, מה שאמא אמרה לי, הכל מה שאת יודעת זה טוב, זה יכול להיות פעם שימושי, אז היה לי שימושי. והיה לי מזל שידעתי את הדברים האלה שהצטרכו שם. פתרו את השער וקראו ברמקול, אתם חופשיים. זה בא ברגע שכבר התייאשתי קצת, אז זה ככה, התרוממתי קצת. אני זוכרת רק שהגיעו גם צלב האדום, והביאו בגדים נקיים. זה בשבילי היה, איך אומרים, הבקשה הראשונה, כאילו, לראות כמו בן אדם. וקיווינו שעכשיו הסימן הזה יהיה לטובת החיים. ואז התחלתי לאסוף אנשים, לספר להם על ארץ ישראל,
אבל צריך לחכות שתבוא גאולה. אני הלכתי מבלוק לבלוק, שאלתי את האנשים, אז רשמתי אותם לעלות ארצה. היה תואר ארוך, אבל הביטחון שאולי פעם נגיע, אז היה התקווה הגדולה. הקריירה שלי הייתה לבנות את הארץ, לבנות קיבוץ, לראות את הדור הבא, ואת הדור הבא אחרי זה. צריך מטרה מסוימת בחיים. אם אין מטרה שהולכים אחריו, שמאמינים בו, אז החיים לא שווים.